נמצאים כאן היום 42 שחקנים הטובים ביותר לשנתון הזה, כשהם עובדים בעצם כבר למעלה משנתיים ימים. היום הגענו למפגש השני המרוכז של שני המרכזים בארץ, ממכון וינגייט ומזיסמן, כאשר אנחנו באים להתרשם מתוך 42 בסופו של התהליך איך אנחנו נאתר את ה-14 שחקנים הכי טובים שיבואו את השרד לאקדמיה ולנבחרת הקדטים. אני חושב שהביקורת פשוט נובעת מחוסר ידיעה. לאקדמיה מגיעים 12-14 שחקנים עם הפוטנציאל הכי טוב שיכולים בסופו של דבר להיות שחקנים. אין שום סתירה בין מי שנמצא באקדמיה לבין מי שאמור להיות בנבחרת הקדטים. שמע, קודם כל נהריה זה בית, זה לגור בבית, ומה שבאקדמיה אתה לא גר בבית, בפנימיה. באקדמיה אתה בעצם חי כדורסל, אתה כאילו כל היום עושה כדורסל, אתה סביב זה. בנהריה יש עוד דברים כאילו חוץ מזה. אתה לא יוצא מהבית סתם, בשביל כדורסל. ותגיד לי, מה החלום? להגיע הכי גבוה, NBA, הכי גבוה שאפשר. הגעתי בכיתה ח' כמו כולם, כדי גם לראות איך אני ביחס לשאר הילדים בארץ. אתה לא יכול לפגוש ילדים מאגודות אחרות במכבי, וקצת לראות איך כל הנבחרת ישראל, החלום כאילו, מכבי תל אביב, בוגרים. זה החלום? זה הטוב? כן. ומה עם NBA אולי? NBA, הלוואי.